תגידו את האמת. כלכלה לא כלכלה, ממשלה לא ממשלה, ביטחון, לא יודע, צרות, עניינים. והגבר בפחדים, התפטרו, לא התפטרו, מה ילך, מה יעשה, פיקרו, זרקו, נפל, גם, הלך. והוא ממשיך לחיות ולשרוד. מה משנה אותו? מה נותן לו להמשיך לחיות? עכשיו אמרנו שאישה משמינה דרך האוזניים, נכון? משמינה דרך האוזניים. תן לה מילים יפות, תן לה תראה איזה יופי איך שהבית שלך ישתנה. גם אם אתה רוצה להעיר לה, תדע איך להגיד, לפעמים אחד גבר אומר אישו, יש לך עיניים יפות, השמאלית יותר. אז אתה חוזר. תן את המילים, אתה רואה שהשמלה הזאת לא מתאימה לך, אתה רוצה שמלה אחרת. תגיד לה שהשמלה השנייה מתאימה לצבע העיניים שלך. זהו. אל תגיד לה שהסיבה הזאת דומה לאימא שלך לפני שעצרו את העירייה. תגיד, הסיבה השנייה מתאימה לצבע של העיניים, מה היא? גם יעלת, גם אמרת מה שיפה, על המקום. עכשיו תשימו לב. פה עצום. גבר, ממה הוא חי? מה מחיות? מה נותן לו חיות? אתם יודעים? גבר חי וקיים רק מדבר אחד. הדבר הכי חשוב בעצם, הטופ שלו. גבר חי מכף, בית, וו, דלת. גבר אוהב כבוד, מת על כבוד. הוא לא ישן בלילה מרוב אהבה, שהוא אוהב את הכבוד. שיהיה לו זקן מפה עד באר שבע. מת על כבוד. מת. ואם זה בא מאשתו, אוהו, זה עוד יותר. אוהו, אישה אחת אמרה לי, בוא תעשה לי שלום בית. אמרתי לה, מה יש? היא אומרת, תראה. אני בבוקר קמה, בעלי הולך לעבודה, הבית, הכלים, הילדים, הכל טיפטו. תבוא אליי בשעה 6 בערב, כבוד הרב. בשעה שבעלי צריך לחזור מהעבודה. תראה, הוא לא צריך לעשות כלום, רק תבוא על העיני ועל הרס. רק תיכנס. אתה יודע מה בעלי עושה? במקום לבוא הביתה? קודם כל הוא הולך, לא יעשה שמות. מאמא שלו. ואחר כך, חברים שלו. בא לי ב-12 בלילה, כבוד הרב זה בעל, אמרתי לבעל שבורח מהבית, נבדוק את הסיבה שלו. באתי אליו, תגיד לי, אשתך עושה הכל, אשתך מסדרת הכל, למה? מה קרה? למה אתה ככה? אומר לי, כבוד הרב, אם תשמע אותי, תצזיק אותי. אם אני בא ב-6, נכון, הבית טיפטו. אשתי באותה שעה כוחה במותניה. יש לה צהריים, כבוד הרב. הרגוג'ילות יוצאות לקרב, יש לי רואה אותי. ועכשיו לוקחת אותי ושיבה אותי ממולדתי שאלה, אם אני לא יכולה, אני לא אשתה בבית הזה, רגע לך, כמובן. מה יהיה? לא יכולה, מה? זה נפל, זה גם, זה עצבן, לא יכולה, אי אפשר, מה? זה, מה? רוצה למות, לא רוצה להיות, רוצה למות, לא? לא יכולה בבית הזה, מה? היא ממשיכה. כבוד הרב, אין לי כוח לשמוע אותה. אתה יודע מה אני עושה? פטנט. אני בא ב-12 בלילה כשהילדים גמרו עליה לגמרי. היא גם צועקת אבל, איך היא צועקת? היא גמורה, לך עלי, עזי, למה לא צל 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 צל? הלשון שלה מהעייפות לא זזה לה, למה לא צל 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 צל? טרח והיא נופלת. כבוד הרב, איך שהיא נפלה, תענוג לי ותענוג לה. תענוג לי שנפלה, תענוג לה שנרדמה. אמרתי לה, גברת, את אשמה. אומרת למה? את לא עושה כבוד לבעלך. היא אומרת, מה? אז הוא יבוא הביתה, ניתן לו את כל הכבוד הגדול, כנס על העיני, תפדל, הכל וזה, ויש לי פה רמה גדולה, רמה יש לי כאן, יש לי כאלה שיש להם שתי רמות, רמתיים. אני לא יכולה. וזה, והכל יהיה לי בפנים, כל התאפלפת, עד שאני יום אחד יתפוצץ ואני אמות, אני לא צריכה להגיד לו שאני עייפה, מסכנה, מעבר עליי. אמרתי לה, תגידי לו, אבל תגישי לו את זה בצורה של כבוד וקריזי. אומרת לי איך? אמרתי לה, תקשיב. איך שבא עליך, את שומעת את הצעדים שלו בדלת בשעה 6. את במטבח, אופי, אופי! תפסי את הדלת, תפתחי את ראשונה, מה זה תפתחי? תשברי את הציר! בכבוד, השם ישמע אותך, ברוך הבא, ביתי זה מבצרי, כנס, תשב, הכל מוכן בשבילך בבית הזה. אבל תדע לך, אני עייפה, זכות. גמורה, מסכנה, אבל רק ראיתי שהגעת, התעוררתי. עכשיו מה אתה רוצה? כוס קפה?
קוסטק, ואתה מעדיף להתקלח המגבת מוכנה. אני מבטיח לכם שהוא יגמגם. איזה קומה עליתי? אלו, זה הבית שלי. בסוף הוא יגיד לך, תעשי קוסטק. אתה עושה לו קפה? איך היה בעבודה? נה, תשאלי, עבדו עליי. עבדו עליך, מי עבד עליך שילכו לעזאזל? מי? מי? הם מכירים אותך בכלל? הם יודעים מי אתה? אתה חכם וגאון וחזק ואדיר ואין כמוך. אני מכירה אותך, חמסה על עינו, שישאלו אותי מי אתה. אם הם היו יודעים מי אתה, יצאים אותך מנהל עבודה. הם לא מכירים אותך, אני מכירה אותך. כפרה עליך. פתאום תראי את החזה שלו מתרחב ליד לב. באותו רגע הוא נהיה חמאה. תמרחי אותו על הקירות של הבית. שימי אותו בפרוסות. גמרנו, גמרנו. מה שאת רוצה תעשי בו. במקום זה מה אישה אומרת? מה אישה עושה? הפוך. איך היה בעבודה? לא, תשאלי, עבדו עליי. בטח, עם פרצוף כמו שלך. איך לא יעבדו עליך? הרי תעקום ממתי שמלדת. שכחת? שכחת שתעקום, אה? אבל אל תדאג, לא רק אתה עקום, כל האחים שלך עקומים כמוך. לא, לא. ותגיד לאחים שלך בשמי, שאין להם מה לדאוג שהם עקומים, זה הגנים של אמא שלך. היא דפקה לכם את כל החיים, היא עשתה לכם. אני לא מכירה אותך? בטח שאתה עקום, הנה. הנה הבן סנדדר עד עכשיו, הנה אמרו לסוף 40 שנה לא אכפת לך. אני מכירה אותך. שכחת שבגלגול הקודם היית פרפר? איך את יודעת? כי בגלגול הזה אתה גולם. אני רואה אותך. על מה אתה מדבר? איי, איי, בכלל? אני רוצה להפריז עם המשיכה. שכחת שהכרתי אותך? שעשית הודעה בעיתון, אני מזל כלי מחפשת מזל סמרדות? ואז הגעת? איי, אומרת לו, אני לא אשכח בחיים שלי. שבא אליי אינסטלטור לבית, אומר לי, גברת, בדקתי את הביוב, יש לך סמרטוט בביוב. אמרתי לו, זה לא יכול להיות, הוא בעבודה. איך הוא יקרה לשם? איך? אני מכירה אותך. והיא רוצה שלום בית, היא רוצה. איזה שלום בית. את רוצה שלום בית? שלום. בהמשך לשיחה, אם נהנתם ושמחתם, אפשר להמשיך להיות בקשר. אפשר ללחוץ על הקישורית, ואז אנחנו נהיה איתכם לגבי נושא של חברותות. אם תרצו בטלפון, לא חייבים לבוא. אפשר דרך הטלפון להיות בחברותה, לדבר איתכם, וגם אם תרצו לבוא, בשמחה גדולה נוכל להיפגש איתכם, לשבת ביחד, ללחוץ על הקישורית, ולא לשכוח, למלא את כל הפרטים. תודה ולהתראות.